הליגה הספרדית לליגה ששמה דגש על חדשנות וטכנולוגיה עושה צעד ענק, עם מערכת התראות חכמה לצוות ולמאמנים בזמן אמת. הכירו את מדיה קואוצ' לייב. שריר הירך האחורי הוא נקודת תורפה ידועה בכדורגל, ו-24% מהפציעות בעונה מתרחשות שם. מחקרים הראו שהסכנה לפציעות האלה מזנקות בעיקר אחרי ריצות קצרות, אבל בעצימות גבוהה, במיוחד במהירויות מעל 21 קמ"ש. אז בלליגה שאוהבים חדשנות וטכנולוגיה לא נשארו אדישים. הם הכניסו מערכת התראות חכמה, Media Coach Life Pro, שזמינה ממש לכל הקבוצות בליגה. המערכת הזאת מודיעה לצוות המקצועי ולמאמנים בזמן אמת, כשהשחקן מתקרב לרמות מאמץ מסוכנות. זה אומר שמאמנים יכולים לקבל החלטות מושכלות לגבי חילופים, ממש לפני שהפציעה מתרחשת. דובר בכלי משנה משחק שמשלב טכנולוגיה מתקדמת עם הבנה מעמיקה של הפיזיולוגיה של הספורטאי. החדשנות של הליגה היא דוגמה מצוינת לאיך הליגות הבחירות משתמשות בטכנולוגיה כדי להגן על הנכס החשוב שלהן, השחקנים.